עמותת קייל תהרוג עוסקת בהפצת תורה ובעזרה למשפחות. וברוך השם, המצב הכספי והכלכלי מאוד מאוד קשה בעמותה, ועד כדי כך שיש סכנה, בעזרת השם שלא תהיה, אבל יש סכנה שנצטרך לסגור את כל הפעילות שלנו. לכן, כל מי שיכול להתחזק ולעזור לנו בתרומה של 36 שקל לחודש, וככל שירבו התורמים נוכל להמשיך את הפעילות שלנו, ובעזרת השם לחזק את זה ולהגביר את זה ולהגדיל את זה. על כן התרומה שלכם מאוד מאוד חשובה להמשך הפעילות של עמותת קייל תהרוג, ותבוא הברכה על כל אחד ואחד שיתרום ויעשה הוראת קבע של 36 שקל.